שלום לכם צופי תוכנית התיירות של ערוץ 20. אנחנו כאן בארץ בנימין בתוכנית חגיגית ומיוחדת לכבוד י"א במר חשבן, יום פטירתה של רחל אמנו. אבל בגלל שזו תוכנית תיירות, אז אנחנו גם השבוע צריכים להראות לכם כל מיני מקומות תיירותיים שקשורים בדרך כזו או אחרת אל רחל אמנו. וכדי לעשות את זה היינו צריכים לפתוח תנ"ך ולהתחקות אחרי אותו מסע קצר מדי של רחל באזור שלנו בארץ כנען. והמקום הראשון שבחרנו להגיע אליו הוא כאן בנחלת בנימין. וכדי להבין מה יש כאן, היינו צריכים מישהי שבאמת מכירה את השטח. אפרת נתן. שלום רעות. שלום וברכה. שלום. אז בנימין זורמת לך בעורקים, נכון? את מורה דרך כבר המון שנים כאן. כן, נכון. ותושבת חבל הארץ המופלא הזה. ולמה הבאת אותנו דווקא לכאן? למה דווקא לכאן? למה דווקא היום? רגע, אולי נגיד איפה אנחנו? אנחנו ממש מתחת ליישוב אדם. זה פה מאחורינו, זה הבתים של היישוב חיזמה. נכון, ואנחנו... והערוץ שמולנו זה ערוץ של נחל פרת ועדי קלט. והמבנה האבן הזה שמאחורינו, ומבנים דומים שיש בסביבה, זו כבר במאה ה-19 בתור קבר רחל. לא ממש מוכר. פה קבר רחל. ככה הציעו. כן, אני לא אומרת שזה קבר רחל, אני אומרת שכבר במאה ה-19 זיהו באבנים האלה שנקראות בערבית קוב אורבני ישראל, קוב קברי בני ישראל, קלרמון גנו, חוקר מהמאה ה-19, הציע, והיו אחריו עוד כאלה שהסכימו איתו, שזהו קבר רחל. אז הוא בעצם פוגש פה במת אבן בנויה, ומחליט שזה קבר רחל על איזה בסיס, למה? ארץ בראשית, אנחנו ממש יכולים עכשיו לדמות את יעקב עם המקנה הרב שלו, זוכרים? מהפרקים הקודמים, הולך בדרכו, ואיתו נשותיו, ילדיו, ואשתו האהובה רחל, עומדת ללדת, קורעת ללדת, אבל הם מתקדמים. הם יוצאים מבית אל, שהייתם שם לא מזמן. היינו שם בשבוע שעבר. הייתם שם בשבוע שעבר. שנמצאת מצפון לנו כרגע. נכון, ומבית אל, הם בדרכם, ויסעו מבית אל, ויהי עוד כברת הארץ לבוא אפרתה. תגידי ראות, כשאני אומרת כברת הארץ לבוא אפרתה, ויהי עוד כברת הארץ לבוא אפרתה, איך זה נשמע לך? נשמע לי כבר, נכון? כבר זה עוד רגע, עוד שנייה. זה נשמע לך כבר? לא יודע. אז רוב המפרשים חשבו שזה כביר. כברת, היום כשאת מדברת על כברת דרך, נכון? את חושבת על... יש לי עוד כברת דרך ארוכה לעשות, בדיוק. והיא עוד כברת הארץ לבוא אפרתה, ותלד רחל ותקש בלידתה, והיא יולדת כאן, ותמות רחל, ותיקבר בדרך אפרתה היא בית לחם. ויצב יעקב מצבה על קבורתה, היא מצבת קבורת רחל עד היום. עד היום. איפה מצבת קבורת רחל? אז איפה נקברה רחל? אבל קלרמון גנו, אם הוא היה פה, הוא יודע איפה זה בית לחם. אז הוא יודע איפה זה בית לחם. אז בואי, זווי את קלרמון גנו מהמאה ה-19, הרמב"ן. הרמב"ן מבקר בארץ במאה ה-13. 267. נכון? והרמב"ן מבקר בארץ, והוא כותב לנו בפירוש שלו, אם מותר לי לצטט, בסדר? בוודאי. כותב לנו... אנחנו כאן. נגיד את זה בקיצור. הרמב"ן כותב שכבר מנחם פירש מלשון כביר. והוא מבחינה לשונית אומר לא כביר, אבל עדיין מרחק. מרחק שיש ללכת בבוקר עד שהם מתיישבים לארוחת בוקר. כברת דרך, כמו שאמרנו קודם, כברת דרך. אומר הרמב"ן, ככה הבנתי את זה. כלומר, הפשט של הפסוקים אומר לו, זה רחוק. מיעדו של יעקב מבית לחם. מבית לחם, עוד כברת דרך לבוא אפרת ההיא בית לחם. אבל, אומר הרמב"ן, עכשיו שזיכני השם הטוב והמיטיב ברחמה, ובאתי לארץ, והראו לי את קבר רחל שם ליד בית לחם, וראיתי שאין ממנו עד בית לחם אפילו מיל, אני צריך לפרש אחרת. כלומר, מהפסוקים... משהו קשה לו ממה שהוא רואה בשטח. בדיוק, מהפסוקים הוא חשב שזה רחוק מבית לחם, בשטח הביאו אותו... לקבר רחל המוכר לנו, שאת אמרת גם, ליד בית לחם. השאלה, מתי עבר קבר רחל לשם? מתי זזה המסורת? מתי זזה המסורת? אז יש לנו פה שאלה. נכון. לגבי האפשרות, מתי זזה המסורת? אפשר עוד משהו נאמר על זה? חייבים. הרי זה, קבורת רחל לא נזכרת רק במסעו של יעקב, אלא גם כאשר יעקב על ערס דווי, יעקב... אומר ליוסף בנו, כשהוא ממש ממש על ערש דווי, הוא אומר לו, ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל בארץ כנען, בדרך בעוד כברת ארץ לבוא אפרתה, ואקבריה שם בדרך אפרתי בית לחם.
וטועים המפרשנים, למה הוא צריך להגיד את זה? וההרגשה היא כאילו מתנצל בפני יוסף. למה? קבר אותה בדרך. שהוא קבר אותה בדרך, ולא לקח אותה למערת המכפלה, או לפחות לתוך העיר, לקבור אותה במקום מסודר, ככה על אם הדרך. ואומרים לנו חז"ל בכמה מקומות, ידע יעקב שעתידים גלויות לעבור על קברה, ורחל מצעקת, כמו שכתוב לנו בספר ירמיהו, אותם פסוקים ידועים, כן? כל ברמה נשמע. הנה רמה שם למעלה. איפה? הבתים שם למעלה זה הכפר ארם, המזוהה עם רמה. ארם שמשמר את השם רמה המקראי. ממש ככה. אז זאת רמה. זאת רמה. וזאת... כל ברמה נשמע, רחל מבכה על בניה, ידע יעקב שעתידים גלויות לעבור על קברה. תגיד רעות, כשלקחו הצוררים, כשלקחו הבבלים את הגולים מירושלים, הם לקחו אותם, הם אמרו להם, רגע, תעשו סיבוב בבית לחם, ואז תצאו, או שהם יצאו פה על הדרך הזאת, והנה על הדרך. על דרך דמשק. זאת על הדרך. ואז רחל, כל ברמה נשמע. נהי בכי תמרורים, נכון? אז הוא יושב כאן ברמה ירמיהו. מנעי קולך מבכי, מנעי, כן, זה פה, זה פה. אבל זה פה, אבל את אמרת בעצמך וקצת הסתייגת מהאמירה של קלרמון גנו שזוהי קבורת רחל. אז אפרת, איך יודעים? איך יודעים? לא יודעים. אבל בואי נגיד רק עוד דבר אחד. אז יש לנו עוד הרבה מקורות שאנחנו יכולים, אנחנו יכולים ללכת בעקבות שאול המחפש את האתונות, וכשהוא חוזר הוא מקבל רמזים מאותות משמואל, וגם שם אנחנו פוגשים את קבורת רחל בגבול בנימין. לכל דבר יש תירוץ שכנגד. אבל באופן כללי, פשט הפסוקים, בנימין בנחלתו נולד. לא אני אומרת, רבי מאיר אמר את זה כבר. רבי מאיר, מסכת סוטה, אומר, בנימין בנחלתו לא נולד. אז מכאן שחייבים לחפש את קבורת רחל איפשהו באזור הזה. נכון. זה יכול להיות נהדר, לא? זה יכול להיות מושלם, נכון. אני חושבת. והשאלה שלי אליכם זה באמת, מי מכם היה פה, הוא אפילו שמע על קובר אורבני ישראל, על אותם במות אבן גדולות שנמצאות כאן דקה מירושלים, נכון? ממש, על אם הדרך. על אם הדרך, מתחת לרמה. זה יכולה להיות יופי של דבר. נכון. יש לנו בעיה קטנטונת, שארכיאולוגיה לא ממש תומכת. המבנים האלה כנראה קדומים לתקופה שבה אנחנו משערים, הייתה תקופת האבות. אפילו לימי האבות. כנראה שכן. ואת יודעת להגיד אולי למה הם שימשו? אז באמת, זה מאוד מוזר. זה לא בניין במובן שאין לו חדרים ואין לו חלונות. זו מצבה. זו במה, כמו שהגדרת את זה קודם, או מצבה, אולי אפילו מצבת קבורה. ואולי לא רחוק מכאן איפשהו, כנראה לא רחוק מכאן איפשהו נמצאת קבורת רחל, ואולי השתמשו במצבות האלה כדי לציין את זה, כי אורך המקראי אומר לנו עד היום. מי יודע? תשמעי, את יודעת שלעמוד כאן ולדבר על רחל, אנחנו עוד נגיע לקבר רחל, אל תדאגו. אבל יש בזה משהו אחר, לשמוע שבנימין נולד איפשהו כאן בין האבנים האלה, לראות את העדרים של יעקב, זה בהחלט דרך נדרת לפתוח את הדיון על, על יום פטירתה של רחל אמנו. אפרת נתן, תודה רבה לך. תודה רעות. כשהגענו לכאן וככה חיפשנו את המקום הנכון ביותר לצלם בו, אז משה הצלם שלנו אמר שצריך לעשות את זה דווקא כאן. וכשעמדנו והסתכלנו על הלוקיישן הזה, הייתה לנו רק בעיה אחת בעיניים. אולי המצלמה תבוא איתי להראות מה הזזנו מהדרך כדי שאתם תוכלו לראות את זה יפה. אבל אנחנו היינו צריכים לבוא ולנקות את השטח. אנחנו נשתדל לקחת איתנו מה שאנחנו יכולים, אבל השאלה שלי, אני לא יודעת למי אפילו לשאול אותה, זה איך יכול להיות שמקום שיש לו איזושהי חשיבות ארכיאולוגית, בין אם רחל קבורה כאן או באבן שליד, למה הוא נראה ככה בעצם? אז קפצנו בזריזות מרחל אחת לרחל אחרת והגענו אל רמת רחל. עכשיו כולם מכירים את הקיבוץ, אולי את הבריכה, ויודעים שיש איזושהי הילה סביב המקום הזה. כדי לפצח קצת יותר את הסיפור של האבנים, הייתי חייבת את ארז בארטמן. ארז. שלום רעות, שלום לצופים. אנחנו נמצאים... מיקרופון, יותר מיקרופון, קרוב. ארז, חשוב שישמעו. ארז, אתה מורה דרך ומרצה ומתעסק המון בארכיאולוגיה ובהיסטוריה של ארץ ישראל וירושלים. אז אני רוצה לספר לך שאחד האתרים המדהימים, המיוחדים, באמת אחד האישית, אחד האהובים עליי, שנמצאים במרחב ירושלים, הוא התל העתיק, הגן הארכיאולוגי כאן
בצמוד לקיבוץ רמת רחל. הוא פחות מוכר, אבל הוא צופן בתוכו ממצאים מרתקים, מדהימים, ובואו קצת נספר את הסיפור של המקום. המקום שבו אנחנו נמצאים, מבחינת המיקום שלו, הוא מיקום מאוד ייחודי. אנחנו בפסגה גבוהה, שולטת בכל המרחב. כל מי שמכיר את שני הבניינים הגבוהים שנמצאים לידינו, מכל מקום אפשר לראות את הפסגה ואת המבנים האלה. מקום גבוה ושולט על סביבתו, וגם הדרכים מאוד חשובות, שוות ממש כאן. אחת היא דרך מוכרת, דרך האבות, דרך ההר שמגיעה מבאר שבע וחברון, עוברת ממש מתחתנו, ממש כאן ממערב. שהיינו ממש עליה ממש לפני רגע, הגעתם מצפון. הגענו מצפון, והיינו על קוב אורבני ישראל ממש על הדרך. אז זו הדרך, דרך ההר שעוברת ממש מתחתנו, ודרך נוספת היא דרך שמגיעה ממערב, מאזור בית שמש, דרך נחל סורק, עמק רפאים, שהוא ככה איזשהו עורף, תמיד העורף החקלאי של ירושלים. וזה דרך שאם היום לא נוסעים בה הרבה, אבל בעבר היא הייתה אחת מהדרכים המשמעותיות בארץ. נכון מאוד, דרכים חשובות מאוד, והצומת הדרכים הזו יושבת ממש למרגלות התל הקדום. כאן ברמת רחל. עובדה מעניינת שלא הרבה יודעים, היא שאין קשר עין ישיר בין התל כאן ברמת רחל לבין עיר דוד והר המוריה. מה אתה אומר? שכן, רכס ארמון הנציב חוצץ בינינו לבין עיר דוד והר המוריה. אז האתר טיפה מנותק. נכון, ורק בגלל מה שאתה אומר עכשיו שלא ידעתי קודם, הייתי אומר, טוב, אז בעצם אין פה כלום, לא שווה לבדוק אפילו. אז כביכול, אולי זה לא מעניין, כי תמיד אנחנו ישר נמשכים לגרעין הקדום של ירושלים, לעיר דוד והר המוריה, מקום המקדש, אבל כאן לאט מאחורה, ואולי זה דווקא מה שגורם לאנשים להגיע לכאן מלכתחילה, נבנים כאן ארמונות ומצודה. ארמונות מצודה. ומצודה, כן. של מי? מתקופת הברזל, מתקופת ממלכת יהודה. הכל מתחיל כאשר בשנת 1954, ממש כאן מאחורינו, קיבוץ רמת רחל בונים בריכת מים. ובשביל לפני שבונים צריך לעשות חפירת הצלה. נכון. מזעיקים לכאן את פרופסור יוחנן אהרוני מאוניברסיטת תל אביב, והוא מוצא כאן נמצאים מדהימים, שעד אז לא נמצאו ביהודה. נמצאו רק באזור ישראל, במגידו, בחצור, עכשיו. במקומות אחרים, אבל כאן לא. אז מוצאים כאן חומת סוגרים, עם אבני גזית מסוטטות. מוצאים כאן פריטי אבן אדריכליים מדהימים. למשל, תראו, שימו לב. איך הוא אומר מילים שאנחנו לא מבינים? ארז, מה זה חומת סוגרים? אז חומת סוגרים היא חומה שעשויה משתי חומות, ובחלל שנמצא בין שתי החומות, ישנם חללים, חדרים. למשל, מוכרת לנו חומה רחב שגרה בחומה, ביריחו. אז בדיוק, אז חומת סוגרים, יש מעין סוגרים, חדרים בחומה של המתחם. ותרשה לי הנחה שזאת חומה שנבנית רק במקום שהוא מספיק עשיר כדי לבנות אותה. בדיוק, אז אם אנחנו מדברים על חומה, אם על אבני גזית מסוטטות, יפות, שהשקיעו בהם הרבה מאוד הון, כסף ועבודה סיזיפית וקשה, אנחנו רואים כאן את פריטי האבן המדהימים כגון הכותרות האבן הפרוטו-איאוליות. שרגע, אני מזהה את זה. מאיפה אני מזהה את זה? אנחנו מכירים אחת בעיר דוד. לא ואנחנו מכירים דוד, מהארנק שלי. יפה. אז אם אנחנו נסתכל על המטבע של 5 שקלים, אנחנו נוכל לראות מאחורה את אותה כותרת, בדיוק. למה היא כזאת חשובה שהיא המטבע? אז הכותרת הזו היא מאפיין מובהק לאתרים של מנהל, של ממלכה, של שלטון. אנחנו מוצאים אותם בעיקר בערים של ממלכת ישראל, חצור, דן, מגידו ועוד, אבל גם כאן ביהודה. והפעם הראשונה שגילו זה כאן. רעות, ואני רוצה להזכיר לך שאנחנו נמצאים לפני מלחמת ששת הימים. אז עוד לא היו כלום. עוד לא היו את החפירות הגדולות של מזר למרגלות הר הבית, ואביגד ברוב היהודי, ושילו בעיר דוד. זו פעם ראשונה שיש כאן נמצא ארכיאולוגי יוצא דופן, מדהים, שעורר ככה הדים וסערה גדולה בקרב כל הארכיאולוגים. כולם נהרו לכאן לראות את הממצאים המדהימים. פרופסור אהרוני, כאשר הוא ניתח את הממצא ורצה להגיע למסקנה, הוא מזהה את המקום כאתר שנקרא בית הכרם, שמופיע גם בספר ירמיהו וגם בספר נחמיה, והוא העלה שערה מעניינת שאולי מדובר בארמונו של המלך יהויקים. מלך יהודה, לא פחות ולא יותר, אותו מלך שהנביא ירמיהו נוזף בו על על הארמון המנותק הזה שהוא מקים לו כאן הרחק מירושלים. אז עכשיו אנחנו מבינים למה זה מנותק. אז כן. הוא אפילו לא רואה מפה את העיר העתיקה. בדיוק, אז דווקא אולי בגלל האזור הזה של הכרמים, איזשהו ארמון ככה שהוא יכול להתרחק קצת מירושלים ולא לשמוע את הביקורת של הנביאים, ואולי ממש כאן זה המקום שבו הוא מקים את ארמונו. זה המפלט שלו.
כן. כן, ואני רק שאלה אם אנחנו רוצים עוד להוסיף עוד איזה משהו. אני לא חושבת שנספיק, אנחנו צריכים לצאת לפרסומות, אבל בגלל שיש לך עוד מה להוסיף, אתה נשאר איתנו. מצוין. אתם יוצאים לפרסומות, אני הולכת עם ארז לראות, כי אין פה רק ארכיאולוגיה של פעם, יש פה גם דברים של היום. סיפור מורשת קרב מרתק על מה שהתרחש ממש כאן בקיבוץ רמת רחל, בתש"ח 1948. אז אנחנו הולכים לבדוק את זה, אתם יוצאים לפרסומות, כשתחזרו ארז יהיה איתנו. אל תלכו לשום מקום. מחכים לכם. חזרתם אלינו בזמן שאתם הייתם בכמה דקות קצרות של פרסומות. אנחנו בינתיים המשכנו להסתובב פה עם ארז בגן, ותשמעו, יש פה עוד המון מה לראות. ארכיאולוגיה ולא רק. אני חושבת שהכי אהבתי, אבל אולי את זה כן נגלה להם, את הסיפור על האתרוגים, נכון? כן, כן. אז שימו לב, פרט מידע מרתק. במהלך החפירות של אוניברסיטת תל אביב, עשו כאן דבר יוצא דופן, חיבור בין בוטניקה וארכיאולוגיה. הצליחו למצוא אבקת צמחים בתוך הטיח של המבנים, אותם שלחו למעבדות וגילו שם גרגירים של עץ האתרוג. אופה. עץ הדר שמקורו בהודו, רעות, והגיע לכאן, זה בעצם עץ האתרוג הראשון כאן בארץ ישראל, שהיה חלק מגן מלכותי מאוד מאוד מרשים, עם מערכות מים שהוקמו כאן על, על התל הקדום של רמת רחל. בימי הבית הראשון. בימי הבית הראשון, ואחר כך גם בהמשך האימפריה האשורית והבבלית. איזשהו מנהיג שרצה כאן להטביע טביעת חותם מאוד מאוד משמעותית. ליהנות עם פרדס האתרוגים שלו, אבל אנחנו נותנים איזושהי קפיצה של כמעט 2,000 שנה קדימה. אנחנו קופצים ל-1948, תש"ח, אל הקרבות הקשים שניטשים כאן במהלך מלחמת השחרור. אני רוצה לספר לכם שהקיבוץ שקם ב-1926 כבר ידע המלחמה מהי. בתרפ"ט 1929 הקיבוץ נשרף וננטש, חזרו, הקימו אותו מחדש. בפרעות תרצב תרצת, 36-39, הצליחו להדוף בגבורה, וכשאנחנו מגיעים ל-48, התקפה משולבת, הפעם היחידה, במהלך מלחמת השחרור, של צבאות מצרים וירדן, ביחד. בשילוב כוחות מקומיים, תוקפים את קיבוץ רמת רחל. כולם על הכלום אנשים בדיוק. שהיו כאן. אבל רגע, לפני שאנחנו יורדים באמת לרזולוציה של תש"ח, אולי כדאי להגיד שזה המקום, בחרנו להגיע לכאן דווקא היום, כיוון שקיבוץ רמת רחל, שבאמת מקימים אותו ב-1926, נקרא על שמה של רחל אמנו, כיוון שהם צופים על בית לחם. הם רואים את בית לחם, וכשהם מתלבטים איך לקרוא לקיבוץ, אתה יודע, הם היו אנשי גדוד העבודה, הם היו חילונים לגמרי, מגיע אוסישקין, והוא זה שאומר להם, תשמעו, אתם כל כך קרובים לרחל, זה צריך להיות השם של הקיבוץ, והם לוקחים את זה. זאת אומרת, הם רואים בעצמם איזה שהם ממשיכי הדרך גם שלה, גם של התנ"ך. אנחנו 4 קילומטרים מירושלים, 4 קילומטרים מבית לחם, ממש ל... זה עוטף אותך, אתה לא יכול לברוח מזה. עוטף אותנו בכל הכיוונים, אי אפשר. וברגע שמוצאים מכאן את הנשים והילדים, נשארים בסך הכל 80 תושבי הקיבוץ, בסיוע של לוחמי אצ"ל והגנה ופלמ"ח. נגד המצרים והירדנים ביחד. נגד המצרים והירדנים, המצרים, כולם מכירים אותם מגשר הדלום, אבל עוד טור אחד מגיע מאזור בית גוברין ועולה לכאן, ירושלים, מצרים, פה בירושלים, רעות. ברמת רחל, קרבות קשים, והקיבוץ עובר לא פחות מ3 פעמים. לאן? מיד ליד. פעם הוא יוצא בידי קיבוץ רמת רחל ונכבש בידי הכוחות הערבים, ואחר כך שוב כובשים אותו בחזרה, אחר כך שוב עובר לצד ערבי. כך 3 פעמים. כל זה ב-48. בחודש מאי. בחודש אחד. חודש מאי 1948. והם לא הלכו לשום מקום, אה? ובסופו של דבר, בהתקפה של הגדוד החמישי של, של חטיבת הראל, פלמ"ח, יצחק רבין, המקום נכבש ונשאר בשטח ישראלי, אך ב-19 שנה, שבין 48 ל-67, האזור היה ממש כמעין מובלט, מוקף מ3 כיוונים. אז איך הם מגינים על עצמם? 3 כיוונים, ורק צד אחד מחבר אותם לירושלים. ואנחנו יכולים לראות ממש כאן לידינו עמדות. עמדות רבות ותעלות קשר ובונקרים שמפוזרים לאורך כל האזור. ובאזור נכון, הזה... נכון, ראינו עוד כמה שם. יש ממש מקומות שאפשר לרוץ מהם. וחלק מהם גם פגעו בממצא הארכיאולוגי שהיה כאן לצערנו, אבל היה צריך להגן על המקום. וכל העמדות הקיפו את כל האזור כאן. ובחודש ספטמבר 1956, לאחר הגילויים של פרופסור אהרוני, מגיעים לכאן לכנס של החברה לחקירת ארץ ישראל ועתיקותיה, הרבה מאוד חוקרים, עומדים על בריכת המים שראינו. מתפעלים מהכותרות הפרוטו-עוליות. ומהגבעה שנמצאת מולנו, שעוד מעט נראה אותה, נפתח ירי, ו4 חוקרים נהרגים, חוקרים בעלי שם, ובהמשך אפילו גם עוד אחד נפטר, והגבעה שממנה ירו נקראת עד היום גבעת הארבעה, לזכר אותם 4 חוקרים שנהרגו.
נכון, אבל בעצם אני חושבת שאם נרצה לסיים באופטימיות, אם זה בסדר מבחינתך כמובן, ולא בגבעת הארבעה ובארכיאולוגים שמתים, זה באמת שאנשי קיבוץ רמת רחל, למרות הקרב הקשה מאוד שהיה, הקרבות הקשים מאוד, כן. הם פה. ממשיכים, פורחים, בנייה, חקלאות, מקום פורח, זה... זאת אומרת, זה קיבוץ ששורד פרעות בתרפת, מאורות ארצב תרצת, מלחמת השחרור, מלחמת ששתי הימים, וואלה, קיבוצניקים עקשנים, הם לא זזים לשום מקום. ניצחון הרוח, ראות, ממש כך. ארז ורטמן, תודה רבה לך שהיית שמחה איתנו. שמחה גדולה. ואנחנו עוד נחזור לבקר איתך כאן. מוזמנים בשמחה, תמיד. יופי. ממשיכים. רצנו והגענו סוף סוף למקום שאליו בעצם כיוונו כל היום הזה. הגענו אל קבר רחל, ונמצא איתנו בעל הבית, יוסף שווינגר, מנכ"ל הרשות לפיתוח המקומות הקדושים. שלום וברכה, בוא תצטרף אלינו. צהריים טובים, אני לא בעל הבית, בעל הבית הוא בורא עולם, אנחנו כולנו שליחים שלו בעולם הזה. אבל אתה שליח שעובד מאוד קשה היום. דווקא היום אני לא עובד כל כך קשה, כי כפי שאת רואה את המצב, היום הזה שנה שעברה כבר היו במקום אלפים רבים שעברו במקום, שהתגודדו להיכנס, בעיקר נשים אגב מתפללות ביחס של 3-4 מתפללות על כל מתפלל. 3-4 על כל אחד. איפה שאת עומדת עכשיו פשוט היה תור ענק של מאות נשים עד אחרי הכיכר, ובגלל כל הסיפור הנורא והיום של הקורונה אין למעשה הילולת רחל אמנו ביהוד א' מה חשבן שיחול הערב, ואני... אומר בצער, כולם מכירים את הפסוק, רחל מבקל בניה, כי איננו, מענה להינחם כי איננו. אין משפט שממחיש פסוק את המצב יותר מזה, מענה להינחם כי איננו, כי באמת את רואה שאף אחד לא נמצא. אנחנו היינו ערוכים לקלוט את כל ההמונים, חשבנו שאולי יהיה איזה נס, אבל הנס לא הגיע. עוד לא. אנחנו כולנו תחת מסכה של הסתר פנים. זה ממש כך, והצופים לא יודעים, אבל אנחנו כדי להגיע לכאן קיבלנו אישור מיוחד, והחסימה מתחילה כבר ממש... צומת הרוזמרין. בצומת הרוזמרין של גילו. אי אפשר להגיע השנה אל קבר רחל, ולמרות הצער שבדבר, אני חושבת שגם רחל הייתה רוצה שנשאר בבית בטוחים ומוגנים. לגמרי, זה באמת דיברנו עם שורה של רבנים שאמרו לנו ש... הדבר הראשון, האימא דואגת שהילדים שיאכלו בזמן, שישנו בזמן ושיהיו בריאים. לכן, עם כל הכבוד לאנשים שרוצים להגיע ולעשות את כל המאמץ, אם יש חשש שחס וחלילה מישהו עלול להידבק או להדביק, הכל לא שווה. נכון, ולכן אנחנו כאן באמת כדי להביא את התחושות ואת הרגשות מקבר רחל אליכם בבית. אני רק חייבת לשאול עוד שאלה. נמצאת כאן גדר ההפרדה. למי שלא יודע, היא עוברת ההפרדה. חומת ההפרדה, כשהיא באמת חומה, היא הרבה יותר חומה מגדר, והיא חותכת ממש בתוך העיר בית לחם כדי לבדל את קבר רחל מהעיר עצמה. ואנחנו יכולים ככה לראות אפילו את הבתים מבצבצים מבין החומה. איך זה לתפעל מקום כל כך מורכב ורגיש, אפילו ביטחונית? תראי, הדבר לא פשוט. זה מצריך הערכות של 24/7 ממש בצורה מאוד דקדקנית. אסור לעשות פה טעויות. אתה נמצא פה בסך הכל בסביבה עוינת. את רואה גם שהערכויות פה הן בהתאם לכוחות, לא הכל אנחנו יכולים להראות כרגע בשידור. בהחלט. אבל עכשיו שאנחנו מדברים, צופים בנו שורה של חיילות מג"ב, חטיבת עציון, משטרת ישראל, מג"ב עוטף ירושלים, כולם יודעים ורואים אותנו כרגע במצלמות. ולא רק עכשיו, אלא כל השנה. כל השנה, ולכן אנחנו משתדלים כמה שיותר פה לשמור על פרופיל נמוך, כמה שפחות לעשות רעשים מיותרים, מצלות מיותרות. וברוך השם, עד היום זה הוכיח את עצמו, לא שאין פה אירועים, יש לפעמים זריקות בקטבים, היה אירועים כאלה ואחרים, אבל בסך הכל אני אומר, זה שיהודי, אני זוכר תקופה שהיום מגיעים פה באוטובוסים ממוגנים ויוצאים פה עם נשקים שלופים, היום התחבורה היא חופשית, רגילה, קו 163, כל רכב יכול להיכנס בחופשיות, אז אנחנו רואים כבר את פעמי משיח. יום אחרי י' א' במערך השוון, אפשר יהיה להגיע? אני מאוד מקווה שכן, זה כפוף להחלטת המשטרה. אז אנחנו נצטרך להישאר ולהתעדכן לא בנושא. לא תשנו כל הלילה. יוסף שווינגר, תודה רבה. אנחנו משחררים אותך להמשך תפעול האירוע, כי מי שירצה כן יוכל לראות פה תפילה של הרבנים הראשיים. כן, הלילה משעה 8 באתר של המקומות הקדושים, הולי סייט, עד השעה 1, המנחה אבי מימרן הידוע. אני חושב שיש שידור מאוד מעניין, מרתק ומרגש. יפה.
יופי, אז תודה רבה לכם. אגב, יש לנו עוד בשורה, ניתן לשלוח שמות לאתר שלנו. שמות לתפילה? ויש לי בשורה, תחזיקי את עצמי חזק, ללא עלות וללא תשלום. אז יאללה, התפילות שלכם על רחל אימנו באתר המקומות הקדושים. יוסף שווינגר, תודה רבה לך. תודה רבה, שמחתי לשוחח. אנחנו בקבר רחל, במתחם של קבר רחל, עוד לא נכנסנו פנימה, אפילו שאנחנו מאוד רוצים ומחכים לנו שם. פשוט הלכנו מאחורה של הקבר כדי לפגוש פה את יוסי אלקסלסי, ולגלות שמאחורי הקבר זה יש בעצם שכונה שאף אחד לא שמע עליה. מה זה, יוסי? לא יודע אם אף אחד לא שמע עליה, אבל 10 שנים יש כאן ישיבה שקיימת. 10 שנים. 10 שנים. ולאט לאט ליד המשפחה, ליד הישיבה התחילו להתקיים משפחות שקשורות לישיבה. זה זז לאט לאט ממש, אנחנו נכנסנו לכאן משפחה שנייה אחרי שמשפחה ראשונה נכנסה לכאן ממש במסירות נפש. זה כמו הסיפורים של החלוצים, נכנסו והיה להם בחורף הראשון מים עד לברכיים ובית ממש הרוס וממש חלוציות, ממש בשנות ה-2000 חלוציות לכל דבר. לאט לאט אמא קרא לילדים שלה, רחל אמנו קשה לה לישון לבד, אמא רוצה ילדים לידה, רוצה שישנו לידה. פעם היה לי תלמיד שלמד כאן והוא לא קם בבוקר תפילה, שאלתי אותו למה לא קם, אתה אומר מה זאת אומרת, אמא אוהבת שהילדים ישנים. אז אמא חיכתה הרבה שנים לילדים פה, וברוך השם יש כאן היום 11 משפחות, ילדים לרוב יותר מ-20. בלי עין הרע, אחרי 20 כבר לא סופרים, נכון? לא סופרים, כן. עברת 4 פעמים 5. ואנחנו שמחים על מה שיש כאן. ממש ילדים פה מנגבים את הדמעות לאימא. לאימא של רחל, ובאמת עושים לה הרבה נחת. ולישיבה ראינו שקוראים בני רחל. נכון. וכל המשפחות פה בעצם קשורות לישיבה? כן, פחות או יותר. כאילו, חלק לא, אבל בסופו של דבר כל המשפחות קשורות. יש הרבה אנשים שעובדים היום בחוץ, אבל ההתחלה לפחות הייתה קשורה. של הישיבה. וכולם קשורים, אבל בצורה אחרת, או הבעלים או אנשים בצורה כזו או אחרת לקריית הישיבה. ראינו שיש פה מתקנים וטרמפולינות, אבל איך חיים פה בתוך חומת ההפרדה, החומה עליכם? איך עושים דבר כזה? טוב, קודם כל הילדים פה זה באמת חיים אחרים. יש להם פחות חברים, וזה לא הכי נורמלי. לומדים בהר חומה אמנם ונוסעים. זה לא הנורמטיביות. מצד שני, יש כאן משפחה אחת גדולה. כל המשפחות הן ביחד, והילדים ביחד, והנשים מנהלות כאן. אני חושב שבקורונה כולם מתנדבים להיות כאן ולא במקום אחר. כולם בכלל, פה יש קפסולה אחת. כולם ביחד, זה קפסולה אחת. הילדים העסיקו אחד את השני. ממש היה כאן שמח מאוד ועדיין שמח. עכשיו הילדים עוד לא חזרו מהגנים והצהרונים, אבל ברוך השם, יש פה שכונה. שכונה עם ילדים, עם משפחות. אבל בלי מקולת ובלי בית ספר ובלי גן, זאת אומרת, החיים הם קצת יותר מורכבים. החיים יותר מורכבים, נוסעים הלוך חזור. משפחות שיותר גדולות אז צריכים לפעמים לעשות פעמיים ושלוש הלוך חזור. אבל בשביל אימא, מה זאת אומרת? אנחנו רוצים, אימא, אנחנו לא אוהבים שהיא ישנה לבד, נכון? אז מה זה, אם אני צריכה לשאול, מה ירחל אימנו בשבילך? וואו. אבל יש לך דקה. אוקיי. רחל אימנו זה מי שבעצם נתנה קול שנטבע בלבבות של עם ישראל, שהקול הזה דחף את כל עם ישראל 2000 שנה לחזור לארץ ישראל ולמקום הזה. והקול הזה עכשיו שבעצם נמצא עכשיו בכל יהודי ויהודי. יש אנשים שמצליחים לשמוע את הקול הזה בבירור, וגם מגיעים לכאן בדרך כלל, אני קורא ליום פטירת רחל אימנו יום האם. אז ביום האם הזה הם באים ואומרים לי, אמא, תודה שאת הקול הזה טבעת בנו, והם חוזרים להגיד לה תודה ביום האם. אתה יודע, יוסי, שבאמת היינו היום במקום שנקרא קובור בני ישראל, ודיברנו שם על יציאת בני ישראל לגלות ועל כל ברמה נשמע, ולראות אתכם כאן זה ממש סוג של חזרה שהיא הכי לחזור לתוך הורידים, והמקום הבסיסי והראשוני הזה לעטוף את קבר רחל מכל הכיוונים. יש בזה משהו מאוד מאוד מיוחד. כן, מאוד מיוחד. גם אני אומר שבאמת, כאילו, רחל אימנו בכתה על בניה כי איננו. ככה שמעתי פעם מהרב חנן פורת, איננו זה על כל יחיד ויחיד. איננו על הילד הפרטי הקטן. והיא בכתה על הילדים. כשהבן שלי נולד, זה הבן הראשון שנולד כאן בשכונה, אז היה איזה תורם בארצות הברית של הישיבה שבכה
משמחה, כי הוא הבין, הוא אמר, תראו, כאילו, רחל ממנו 2,000 שנה בכתה שיהיה לילדים לידה, כי איננו, ופתאום הנה הוא פה, הילד פה. אז השמחה של רחל ממנו, השמחה של הילדים, וכל מה שקורה כאן, ברוך השם, אנחנו רק אומרים תודה לקדוש ברוך הוא, ורוצים רק שיפרח, יתפתח, שיהיה כאן עוד ילדים, וינגרו לאמא את הדמעות בעזרת השם. אז אנחנו באמת מאחלים לכם שתמשיכו ותצליחו. תודה רבה לכם על האירוח. בבקשה. אנחנו יוצאים לפרסומות, ומיד אחר כך ניכנס אל קבר רחל. תישארו איתנו. אז ראינו את ההתיישבות, ועכשיו באנו קצת לראות את הקבר עצמו, את קבר רחל. חיפשנו את קבר רחל ההיסטורי, לא כל כך מצאנו אותו, אבל הבאתי איתי מומחה, דוקטור יורם אלמקיאס, מהמכללה האקדמית אורות ישראל באלקנה. שלום. שלום וברכה. איפה קבר רחל ההיסטורי? אוקיי, קבר רחל נמצא ממש פה לא מאחורינו. לא יודעת אם שומעים, אז אולי תריב את הגבר. קבר רחל נמצא פה ממש מאחורינו. אמנם הוא ככה עטוף בסלמת בטון ומלט מודרניים, אבל הציון עצמו נמצא פה ממש, הכיפה המפורסמת והמבנה שבנה מונטיפיורי. אז בעצם החיפוי שאנחנו רואים מכסה את הכיפה? לא, הוא לא מכסה ממש את הכיפה, הוא מכסה רק את המראה החיצוני, את הקיר החיצוני של המתחם. את הכיפה אפשר לראות מבפנים, לצערנו אי אפשר להיכנס, אבל היא קיימת. והציון עצמו קיים, כמו שאנחנו מכירים ככה בסיפורים ובתמונות ובמראה ההיסטורי האותנטי. אז המקום נמצא כאן. אז הוא כאן. ותגיד לי מה, רחל כאן, המקום כאן. הייתה לנו קצת התלבטות בבוקר איפה בדיוק קבר רחל, אבל אנחנו נלך עם הגישה שאומרת שקבר רחל כאן, ודימותיהם של ישראל ודאי מקדשות את המקום כבר המון המון שנים. תגיד, מה לגבי ושבו בנים לגבולם? טוב, אז קודם כל נאמר שאנחנו ממש על אם הדרך, פנינו אפרתה, על אם הדרך, וירמיהו הנביא מנבא על רחל, ושבו בנים לגבולם. מיני קולך מבכי, עינייך מנדמעה. וזה סיפור שמלווה את היהודים במשך המון המון שנים, אבל באופן מיוחד בעת החדשה. הפסוק הזה, ושבו בנים לגבולם, בעצם שלוש המילים האלה, למרבה ההפתעה, אלה שלוש המילים היחידות בעברית כנראה, שנישאו בקונגרס הציוני הראשון. זאת אומרת, לא דיברו בקונגרס הציוני בעברית? בקונגרס הציוני כנראה שדיברו בעיקר בגרמנית וביידיש, ואולי בעוד כמה שפות. היו אולי כמה משפטים בעברית, אבל צריך לזכור שבאותה תקופה השפה העברית לא הייתה שגורה בפי כולם. מקס נורדו, הסגן של הרצל, מספר בנאום שלו, כאשר שאלו אותו, למה אתה מדגיש בכוונה את שלוש המילים האלה בעברית ושבו בנים לגבולם? אז הוא מספר שזה היה דרך החיבור לרחל אימנו. הוא מספר שכמה שנים קודם, אולי אפילו פחות מכמה שנים, הוא היה רופא, הייתה לו מרפאה בפריז. ויום אחד נכנסה אליו איזו אישה אחת, ככה מה שנקרא מהמזרח, מהאוסטי, הוא דן עם ילד קטן, והילד הזה נראה כזה קטן וחיוור וחולה. היא באה לקבל טיפול רפואי, ואז הוא שאל אותה, תגידי, איפה לומד הילד? אז היא אמרה לו, הוא לומד בחיידר. אז הוא אמר לה, למה בחיידר? למה לא בבית ספר מודרני? רגיל, השכלה. הוא היה משכיל, מקס נורדו, דוקטור וכולי. אז היא אמרה לו, כן, בעלי לא כל כך רוצה, אבל בעזרת השם הוא ילמד בגימנסיה. ואז ככה מתוך זלזול שאל אותה ילד, תגיד, מה למדת היום בחיידר? אז הוא מספר שהילד הקטן שכזה פתאום נעמד, ואמר, היום המלמד לימד אותנו שיעקב אבינו קורא ליוסף ואומר לו, אלא תקברני במצרים. ונשאתני ממצרים וקברתני בקבורתם, קבור אותי בחברון במערת המכפלה. ואז פתאום הפסוק אומר, יעקב אומר ליוסף, ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל בדרך אפרתי בית לחם. שואלים המפרשים, מה הקשר בין לקבור אותו בחברון, לקבור את רחל עכשיו, שקברתי את רחל בבית לחם? נכון. אז המדרש אומר שיוסף שאל את יעקב שאלה. אומר לו, אבא, אין בעיה, אני אקח אותך. לאן שאתה רוצה, ממצרים לחברון. אבל למה כשאימא שלי מתה כמה קילומטרים ספורים ממערת המכפלה, לא לקחת אותה? נכון. אז הוא פתח ואמר את דברי הנביא ירמיהו, שנאמרו אמנם הרבה שנים אחר כך, אמר לו, כך עלתה במחשבה לפני ריבון העולמים, שרחל תהיה על אם הדרך, והיא תתפלל, היא תתפלל על הבנים, והיא גם תתנבש שיושבו בנים לגבולם. ואת כל זה מספר הילד הקטן בן 7 או 8. זה מקס נורדו. אומר מקס נורדו, התביישתי, הסבתי פניי על החלון. שלא יראו את הדמעות שלי, ואמרתי, אני משכיל, בן 60, לא יודע פסוק אחד ממה שהילד הזה אומר, ושבו בנים לגבולם. כמה ימים אחר כך ראיתי פרסום בעיתון, מי שעניין היהודים מציק לו, שיפנה לחתום מטה, בנימין זאב
הרצל, ככה הוא הגיע לתנועה הציונית, בעצם הוא חזר לשורשים שלו דרך הסיפור של רחל אימנו. דרך הילד החולה. דרך הילד שסיפר לו, אז רחל אימנו ושבו בנים לגבולם, זה לא רק בממד, ההיסטוריה הרחוק, כנבואה רחוקה, אלא דברים שממש מתגשמים לנגד עינינו, היו בתשתית הלאומית, ממש בתודעה הלאומית של הרבה מאוד מהיהודים שעולים בעת החדשה לארץ ישראל. זהו, התנועה הציונית בעצם מאמצת את רחל, למרות שמהרבה דברים היא נרתעת, אבל דווקא רחל כן מהווה נכון, איזשהו מודל. נכון, מסתבר שזה לא רק רחל, זה הרבה מאוד דמויות מקראיות וגם הרבה מאוד אתרים מקראיים. אחד הדברים הכי מעניינים זה שיחד עם כל מיני אתרים שהתקדשו בתנועה הציונית, כמו למשל תל חי, או המקבים. מצדה, קברי המכבים, פתאום מגלים שגם קבר רחל לא פסחו עליו. בגלל המימד הלאומי של המקום הזה ושבו בנים לגבולם, לא מעט קבוצות, בני נוער, בתי ספר, הגימנסיה הרצליה, תנועת המחנות העולים ובכלל מיטלים, הגיעו לקבר רחל ונורא נורא התרגשו מזה. ב-1913 מגיעה לפה קבוצה של הגימנסיה הרצליה, ואחד התלמידים, כנראה מאוד מוכשר בשם ברוך בן יהודה, מספר שהם מגיעים לקבר רחל והם נורא נורא מתרגשים. הם אומרים, הם באים לפה, והם לא יכולים להיכנס כי הדלת סגורה, והוא אמר, רצינו לשבור את הדלת, אבל כל כך לא נתנו לנו. הוא אומר, פשוט עמדנו ושרנו בשדמות בית לחם בדרך אפרת. כמה אנשים מכם מכירים את השיר שהוא שר עכשיו? זה היה ההמנון הלאומי, כן, של אותם שנים, לפני ההמנון שלנו, לפני התקווה. וזה קטע מאוד מרגש בעיניי, כי הגימנסיה הרצליה מן הסתם אולי גם באו להתפלל ולפקוד קברי אמהות, אבל בעיקר באו להתחבר לממד הלאומי של המקום, וזו רק דוגמה אחת קטנה. אולי הדוגמה הכי מרגשת שאני נתקלתי בה זה שדמות נורא מפורסמת, שכולנו מכירים אותה, בשם חנה סנש. מבקרת פה בקבר רחל ב-1940. היא הגיעה לכאן. איך אנחנו יודעים? כי יש גלויה שהתפרסמה לפני כמה שנים, שבה חנה סנש כותבת לאבא שלה גלויה, מפה, מבית לחם, יש בול של קבר רחל, ויש את הכתובת על הגלויה, והיא מספרת שהיא מבקרת בירושלים ובבית לחם, ומן הסתם גם ביקרה, ואולי אפילו התפללה פה בקבר רחל. ומי שמכיר קצת את השירים של חנה סנש, אז יש לה שיר שפותח במילים, כל קרה, כן? והלכתי, הלכתי כי קרה הכל. אני תמיד חושב על אותו קול ברמה נשמע. תמיד אני חושב שאולי זה הקול הלאומי שמהדהד בלב כל יהודי באשר הוא, וחנה סנש ניסית בעקבות הקול ובאה גם לפה, לבית לחם. באמת יש בזה משהו מאוד נוח, כי רחל באמת מצפה להגשים איזושהי הבטחה, והנה הבנים חוזרים ומגשימים, והיינו מקודם בישיבה, אז ראינו את זה באמת בקבוצת משפחות שגורות פה, וגם הם מרגישים בדיוק את אותם דברים שאתה מתאר אותם. זאת אומרת שיש ברחל איזשהו מימד מאוד מאחד, קצוות שונות אולי של העם, שאומרים, אוקיי, כולנו כאן כי אנחנו מגשימים, עושים נחת רוח לאימא, ומגשימים ומגיעים וחוזרים, בין אם זה אנשי גדוד העבודה הציונים. ברמת רחל. ברמת רחל, נכון, שגם שם היינו מקודם. באמת הכל ביחד סובב סביבה. מה עוד תספר לנו לסיום? אז באמת ברמת רחל, ממש מול בית המלון המודרני, ישנו פסל מאוד יפה, שעיצב פסל בשם דוד פולוס, ושם הוא יצר איזו דמות נורא מעניינת של רחל אימנו, אולי תוכלו לראות את זה בתמונות, שרואים שם את הפסל של אישה ביד ימין נושאת לפיד, היא מובילה קדימה, וביד השנייה היא משוחחת ככה לילדים. וכתוב שם מתחת לפסל, ושבו בנים לגבולם. והוא רצה לבטא בין השאר בפסל הזה בעצם את הדמות המאוד מיוחדת של רחל, הגדולה, המשוחחת על הבנים, זאת שגם מתפללת ובוכה עליהם, אבל גם זאת שאומרת להם, הנה, אתם שווים הביתה, כן. והיא נוסעת את הלפיד, קדימה, אנחנו חוזרים עכשיו. הוא חיבר פה בין רחל אמנו המקראית, לבין רחל אמנו, נקרא לזה, הלאומית. ואנשי גדוד העבודה קיבלו את ההצעה של מנחם אוסישקין לקרוא למקום רמת רחל. אמר להם, אתם לא יכולים להקים נקודת יישוב שצופה על בית לחם ולא להתייחס להקשר המקראי, והם קיבלו את זה. וזה דבר מאוד מאוד חזק שמראה שהמרחק בין הממד המקראי ללאומי הוא לא כל כך גדול. כנראה שלא. דוקטור יורם אלמקיס, תודה רבה לך שהיית איתנו. אנחנו מכאן בדרכנו אל עזרת הנשים, מחכה לנו שם הרבנית הדסה פרומני. תודה רבה. תודה. הגענו ללב, הרשו לנו ממש להיכנס פנימה אל תוך קבר רחל, ומאחורינו אפשר לראות את מצבת ציון הקבר. נמצאת איתנו הרבנית הדסה פרומן. שלום. שלום. תודה רבה שהסכמת. תודה רבה שהבאת אותי לכאן.
איפה כולם? איפה כולם? זה ממש איפה כולם, זה מרגיש כל כך ריק, זה אף פעם לא כל כך ריק. השארתי את המרפיקים בבית, ככה כרגיל צריך מרפיקים בשביל להגיע. נכון. וואו. הרבנית הדסה, מהי רחל היום? למה אנחנו צריכים לחכות? על מה נדבר? נראה לי שרחל מאוד מאוד מבקשת כאן. אולי אפילו צועקת, אולי בוכה על המצב. ואני מרגישה שיש לה גם, אם נקשיב אליה, יש לה גם, היא לוחשת לנו, גם אולי כיוון ודרך, איך להתמודד, ואיך לדאוג לבנים. יש משהו, קווים מאוד מאוד חזקים בדמות של רחל, שדווקא כאילו מבטאים תנועה של חולשה. התחלנו בפנים, נדרשנו לצאת החוצה, כי אמרו לנו, אתם כאחד האדם, אתם לא יכולים להיכנס פנימה, אפילו שיש לכם מצלמה ובטן במיוחד, עם אישורים. אז אנחנו עומדות כאן בדיוק כמוכם, מסתכלות, ולא יכולות להיכנס פנימה. הרבנית הדסה, התחלת לדבר על החולשות של רחל. שהן כוח מניע אדיר. הדבר הראשון, הנקודה של הבכי, הכוח של רחל, שבעצם היא יודעת לבכות. וזה דבר מאוד חזק, אפילו יעקב כשהוא פוגש אותה בבאר והוא כל כך מתאהב, כל כך מהר, הוא ניגש אליה, מנשק אותה ובוכה. הבכי הזה שהוא בעצם איזה רוח חזקה שנובעת ממנה והיא נושאת איתה את הכל ויעקב, ככה הוא מתחבר אל רחל, ככה הוא, הרוח פוגשת רוח, ככה מדרש אומר. רוח פוגשת רוח ויוצאת בתור בכי. כך שזה כוח הרישי מאוד מאוד חזק. ותראה, זה יעקב אבינו, הוא לא מכיר אותה, אבל הוא גם לא מתבייש לבכות לידה. הוא ניסה על הגל הזה של הרוח שלה. כתוב במדרש שהבאר עולה לקראתו, המי הבאר עולים לקראתו. רחל היא באר מאוד עמוקה ויש לה כוח להרים את כל המציאות. והנה התפקיד שלה בסופו של דבר לבכות. לשבת על אם הדרך ולבכות על הבנים. ובכוח הזה של הבכי הבנים חוזרים בחזרה. ושבו מנעי קולך מבכי כי הם חוזרים. זה כמו כוח שואב שמחזיר את הבנים בחזרה. ואני מרגישה שזה כוח שאנחנו יכולים היום לקחת אותו בתוך המציאות שלנו שהיא כל כך מסוכסכת, לעומתית ומסוכסכת. נסו לדמיין שכולם יבכו ביחד. כל אחד יביא את הבכי שלו ולא יצעק ולא יביא אותו כאגרוף מול מישהו. זה איזשהו סוג של בכי, כי אני דווקא מרגישה שאנחנו בתקופה שכולנו מתבכיינים, אבל אולי לא ביחד. זה משהו אחר לי, להתבכיין ולבכות. כי הבכי הזה יש בו הרבה השתוקקות והוא מוביל את כל המציאות לגאולה. רחל היא השכינה הגולה. אבל היא גם השכינה, כמו שראינו בשכונה הזאת כאן, בשכונה הנבנית, היא גם השכינה הגואלת, הנגאלת. וזה למשל דבר שאני מרגישה שהוא יכול להיות מין ברכה לתוך המציאות. יש עוד נקודה של חולשה מאוד מאוד חזקה, שרחל היא בעצם מוותרת על האהבה שלה לטובת אחותה. נכון, כשהיא מוותרת היא גם לא יודעת אם היא תקבל את זה אי פעם. היא כנראה יודעת שהיא לא תקבל, כי בסופו של דבר אחותה הפכה להיות האימא. היא נקברת עם רחל במערת המכפלה. נקברת עם יעקב. היא מביאה את רוב הילדים השבטים, ורחל באהבה הגדולה שלה ליעקב, היא לא רוצה שאחותה תתבייש. והמדרש גם אומר שהיא לא מגלה לאחותה עד יום מותה. כן. את הוויתור שהיא עשתה בעצם לאה לא ידעה מזה. יש כאן מיני מדרשים שרוקמים כאן את החללים הפנויים. ויש המדרש שאומר שהיא רואה שלאה הולכת להיכנס, להיות עם יעקב, והוא יבין שזה לא רחל בגלל שהוא נתן לה סימנים. ורחל נותנת לה את הסימנים, היא עוזרת, בעצם משתפת פעולה בתרמית עם לבן ועם בעיקר עם אחותה.
שאחותה לא תתבייש, וזה עוד כוח שהוא כאילו חולשה, אבל הוא כוח שהוא יכול לשנות את כל פני המציאות. הוא שינה. עם כל אחד. הוא גם שינה אז, והוא גם היום. אני מדברת, אני אומרת שהיום יש לנו כאן איזשהו עצה, עצה מאוד עמוקה לנצח את המציאות, לנצח את הפילוג ואת ואת הקריסה. אני רואה כאן כמעט קריסה חברתית. כן. דרך זה שכל אחד הוא יראה את צרת השני ויחשוב במה הוא יכול להועיל השני, וכך אנחנו נצא מהבוץ. התנועה הזאת היא נורא חסרה לנו היום. אז אם ניקח באמת את המסר המרכזי מרחל אימנו, זה יהיה החיבור. וזה גם אצל רחל, יש מדרש מאוד חזק, יש מדרש מאוד חזק שאומר שאם זה רחל פונה אל הקדוש ברוך הוא, והיא אומרת לו, הקדוש ברוך הוא, אתה לא תגאל אותה? אתה לא תעביר להם את הקורונה הזאת, אתה לא תעזור להם להסתדר. אני ויתרתי על הכל בשביל אחותי, ואתה, שאתה נקרא רחום וחנון וערך אפיים, אתה לא תרחם עליהם? ויש עוד נקודה שאני רוצה להכניס כאן. כשאני מגיעה לכאן, לקבר רחל, אני נזכרת ביום שהוא באמת עוקב ליום פטירתה של רחל, וזה יום רצח רבין. ואני אומרת שלא סתם שני המאורות האלה הם צמודים אחד לשני. יש לנו משהו כאן שאנחנו צריכים לרפא אותו. משהו כבר שדורות אנחנו צריכים שוב ושוב לרפא אותו. וזה את השנאת אחים. שהיא תמיד מלווה אותנו, וכל פעם מחדש צריכים לרפא אותם. ויש לי זיכרון מהמקום הזה, ממש מקבר רחל, שאחרי רצח רבין התאספנו חבורה של אנשי רוח, מהשמאל בימין, בכיכר רבין, למפגשים. מיד אחרי הרצח, בכיכר רבין התאספנו, אנשי רוח, והתחלנו לשוחח ולדבר. ואחרי כמה מפגשים, אז מנחם הציע שנלך לרחל. שנתאסף כאן אצל רחל אימנו. שאימא תפתור את הבלגן. זה היה מאוד מאוד מאתגר לחבורה התל אביבית, אבל בכל זאת, התכנסנו כאן, ומי שלא הגיעו הרבה תל אביבים, זה היה מאוד רחוק בשבילם, אבל הגיע לכאן דליה רביקוביץ'. המשוררת. המשוררת דליה רביקוביץ', ואני זוכרת גם את חנן פורט, שהיה כאן מאוד מרכזי, וכבר אז חלמו על ההתיישבות כאן ועל הישיבה כאן. ודליה כאן סיפרה לנו שהגיעה כי בעצם רחל אימנו היא הושיעה אותה. דליה הייתה הכרה הרבה מאוד שנים, ויום אחד היא אמרה, כשקל לו כל הקיצין, היא אמרה, אני אלך לרחל אימנו. היא התחפשה לחרדיה, שלא יגידו, זו דליה, שהחבר'ה לא יגידו. ובא להתפלל. ובא להתפלל, וכעבור שנה ילדה את הילד שלה, כבר הייתה די מבוגרת. אני זוכרת את זה, אני זוכרת איזה תחושה של ושבו בנים לגבולם, שכמה שאנחנו מתפזרים בתרבות שלנו, היא באמת חובה הרבה מאוד פערים ובקעים אפילו, יש כוח שמלכד אותנו, ואחד הכוחות כל כך חזקים, זאת רחל אימנו. באמת. הרבנית, תודה ספור. אני אתפלל על זה. אנחנו בהחלט נשאר להתפלל על זה. תודה רבה לך שהיית איתנו. אנחנו מסיימים, ומכאן, מקבר רחל אימנו, ביום פטירתה של רחל אימנו, אנחנו נשאר קצת להתפלל, ונתפלל למה שהרבנית הדסה אמרה, לאחדות ולכוחות, שלא נתבייש לא לבכות ולא לוותר אחד לשני. וכן, וגם לרפואה שלמה. לכולם. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. שלום.